אז מה קורה חברים? כאן מיסטר לול בעוד סרטון חדש. אם לא שמתם לב, כבר העליתי את 4 הפרקים של סדרת מיילס מוראלס ברובלוקס. אני מצטער קודם כל בטעות זה העלה לי את חלק 4 ולא את 3. אז אם אתם נכנסים לערוץ שלי, אז אתם תראו שמעל חלק 2 זה חלק 4, אז אני מעדיף לכם מעל חלק 4 יש את חלק 3, אז אני מעדיף לכם קודם לראות את חלק 3. יאללה, בואו נתחיל בסרטון. בואו ניכנס כאן לרובלוקס. כן חברים, זה פעם ראשונה שאני אעשה זה ככה בסרטון הראשון, ב4 סרטונים, וזה כבר חלק 5 אם אתם לא יודעים. אז יאללה, בואו נלך על... כן, לקחו את מיילס. אז בואו נלך על מיגל. מיגל גם טוב, מיגל ממש טוב. אולי כבר נסיים את הכל עם מיגל. אל תתייחסו לרעש. אני יודעים מה, אני אהיה בחדר של אחותי, כי אח שלי גם בחדר של אחותי. כן, אני גפן, סליחה. כן, אנחנו עכשיו בחדר של אחותי, ועכשיו אנחנו התחלנו את פרק 5. אני לא יודע אם אתם אוהבים, וגם שמתם לב, מיסטר פורטנייט שם לי סאב, ואני ממש מתרגש כי כבר אני 10 סאבים ותודה על כל זה, על כל המינויים האלה, ותודה על הכל חבר'ה. אז בואו, אין לי את הדבר הזה, בואו ניקח שמיגל סברוס. מיגל סברוס! אוקיי חברים, אנחנו יכולים לעוף עם הסרטון הזה. אין לו את זה? בואו נחכה שהוא קנה את זה ב15. שלושתים יפים. אוקיי חברים, אנחנו בינתיים מחכים עד שזה. אם אתם לא רואים, אני מקום ראשון פה בשעת. כן, חברים, אנחנו מקום ראשון. כן, חברים, אנחנו דברים לכם לדבר על מצב אנחנו בפרק הקודם, אל תדאגו, אני אעשה נראה לי גם סדרת מיינקראפט, אבל אם אני אעשה פרק אחד ולא שומעים אותי, אז אני לא אמשך סדרה. כי אני לא יודע למה שומעים אותי, זה באג במערכת. אני אבדוק את זה. רגע, פאק, לקחנו את זה בטוב במים. לא נורא לפעמים ונחזיר, יש פה. אם אתם לא יודעים, אם אתם רוצים להיכנס לזה, יש לכם פה 3 נקודות בצד ואז תיק. אתם פשוט לוקחים את זה עם הידיים ושמים אותו חברים. שקל 450. אם אתם לא יודעים, אנחנו כבר במיליונים, כי אנחנו צריכים לקנות מיליונים. אני רוצה לראות מה זה, אני לא יודע, גם פה נראה לי הולך להיות, אני לא יודעת איך. אבל נבדוק מה יהיה. חכו חברים, יש לי בית, אנחנו כבר בחלק 5. מי שלא מכיר את הערוץ, חברים, אם אתם לא מכירים את הערוץ שלי, שלא ראיתם אף פעם דברים שלי, אז אני מיסטר לול. אם אתם לא מכירים אותי, קוראים לי אליה אזולאי. אני מקנה אותי במיסטר לול, כי אני כל הזמן עושה מאיו לול, דיגידיגידיגי, פרגדיגי. כן חברים, אני עושה את זה. אם אתם לא מכירים אותי, אני גר באשדוד, בבית כמובן. אני לא חברים. אני פעם אחת כן חברים, עכשיו הולכים בינתיים להרוג אנשים כמובן. איך איזה נוב, הוא נוב, תקשיבו.
עוד לא קלטנו את זה, לא נוכל לקנות, בוא נקנה את זה. בינתיים אנחנו מקום לישון פה כאילו, וגם מה הקטע שזה נשמע. בפרק הראשון, אם אתם ראיתם, חשבתי שזה לא נשמע, אבל דיברתי עם חבר שלי וזה נשמע. הנה מוגל, ואני מיגל סברס. קורא לו מיגל סברס. הנה כתוב כאן מיגל. לא כתוב פה באמת ספיידרמן, לא כתוב מייל. יש לך קצת כסף. בסדר, אני יכול להרוג אתכם בשביל שניות. אתם עוד שנייה עדיין? חברים, עכשיו אנחנו צריכים להגיע ללמוד הבא. חברים, אנחנו 50,000 אשכרה. עוד 50,000 ואנחנו אשכרה מגיעים. חבר'ה, אנחנו אשכרה מגיעים. אתם יודעים מה? מיליון. הלך בגלני. בבקשה שאתה קנית לי. אוקיי אחי, ינוב. ואם אתם רואים סרטונים שלי ביוטיוב, ואולי מישהו אחד פה אם מישהו אחד מכאן תקשיב, אם מישהו אחד מכאן ישראלי ואתם רואים את הסרטונים שלי, אז זה אני, אז זה מגל. כן חברים, אתם אוהבים אותי, כמו שאני אוהב אתכם ואתם שומעים אותי. הספיידרמנים אמיתיים. בואו נלך לקחת את החוטים, וניקח בואו נלך לדבר. כמו ספיידרמן אמיתי. נוסעים באוויר, אנחנו חברים בודקים. חברים, עוד כמה שניות אנחנו הולכים לספור למיליון. אנחנו אשכרה חברים, אנחנו מיליון שקל חברים. כן, וואו, מיליון שקלים. כן. לי אדמר, אני בטמן, בא בלילה כמו בטמן,
מלמעלה למטה, מטה תמל ולמטה, מלאים תמל בשוקולד במאי, 3, 2, 3, שניתן אוקיי חברים, אנחנו לא מאמינים, לוקחים את זה לבית. אנחנו רוצים עד למעלה, אנחנו רוצים, עכשיו אנחנו מחכים 200 מיליון, בואו נקווה שיהיה לנו מיליון. ככה עולים ללמעלה ככה עולים, אם אפשר לעלות לכזה גבוה, למה שלא נמצאים כאן? חברים, יצאנו חברים, עכשיו תשכים הביתה. לא שקל. אנחנו עכשיו יכולים ללכת לקנות את הפושטקים האלה. ידעתי 3 כאלה, אבל זה מחיר. חברים, חלל. אני ממש מצטער שאנחנו יכולים להתכזה בסכום קטן. להיות אשכרה 100 חבר'ה, איך אני אסביר את זה? אנחנו צריכים להיות מיליון ו3,000 שבע. סכום מטורף. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו נחזור לכם מתי שנהיה מיליון ו300,000 שקל אחרי הפסקת הפרסומות שלנו. טודים טידים, גבלי לחתות, גבלי, איפה אתה? רוצה למות? לא, אימא'לה, אני בורח. אותנו, אבל אנחנו לא מוותרים לו. מיילס, הידעת שאנחנו רוצים להרוג אותך? אני וספיידי? כן, אבל ספיידי, אני עכשיו מחזיר אותו להיות תותח. וואו, ספיידי, למה עזבת אותי? וואו, לא, ספיידי, אתה הפכת להיות בצד של גובלין המטומטם ויותר. למה נכנסת לכלוב המטורף?
של ספיידי. לא. אוקיי חברים. אוקיי. תמות גובלין, אתה הרגת את החבר הכי טוב שלי. תמות גובלין, אתה אף פעם לא מגמות. מת. קוראים תחפושת של מייס. כן, קוראים מגה סופר. קוראים מגה סופר. פום פום. הגובלין, אתה מת עכשיו. תמות. תעלה לי מסתרים, אני הורג לך. אני אעשה לך את המתאים. חברים, גובלין, תמות. אם אתם לא יודעים, אני לבד בחדר. אני סתם דיברתי לי. תמות גובלין. טוילט. Skibidi la bla bla yes. Skibidi. Skibidi toilet. Tamut. Ben. Tamut. Goblin. Tamut goblin. חוסטר, יא דומה לחומוס עם נקניק וגבינה. יא מעצבן, יא חרא, יא מעצבן. אתה לא תצליח, נשאר לנו אותו חיים. כן, עוד מכה ואני הורג אותו. גובלין, סופר סייאן, כל הגיבורי על. דוקטור סטרנג'. תמות. יא פופטוק. אוקיי חברים, האשכרה הגענו ל1,500,000. אוקיי חברים, אוקיי, קנינו את שתיהם. וואו, זה הביא לנו כוחות. זה אשכרה מביא לנו כוחות. חבר'ה, זה מביא לנו כוחות. לא ידענו. אוקיי חברים, אני שנייה חוזר אליכם. פשוט אני מנסה אוקיי חברים, אני שנייה מכבה את המזגן כיכר.
חברים, עכשיו אנחנו מסיימים עוד שנייה את המשחק. כן, חברים, עכשיו צריך עוד 1,000,000 שקלים. אוקיי, צריך לקנות... אתה רוצה להרוג? אתה רוצה למות? כן, אבל... תמות! יא פופולרן! אתה רוצה לפרוץ לי לבית? יא חי בסרט! כולם רוצים לפרוץ לי לבית! אתה רוצה למות עכשיו? בית! וואו! הגוף שלו כאן. אתה רוצה למות? הם מנסים לפרוץ לי לבית. אוקיי חברים, אנחנו הכי מטורפים במשחק הזה. כולם מתים כאן חבר'ה. לא יודע למה, אבל בסדר. אוקיי חברים, אוקיי. עוד שנייה אנחנו יכולים לקנות כמה דברים בדיוק. אוקיי, את זה ואז את שתי אלה וסיימנו את המשחק. לא, ואז נראה לי הולך להיות כאן 300 דברים. אבל הולך להיות לנו, אנחנו הולכים לקבל 300 מיליארד שקלים. גובלין. חבר'ה, קנינו את הכסף האחרון שלנו בעולם הזה. משהו מטורף. כולם מנסים למש ככה לפרוץ לבית, אבל לא בכלל מצליח כנכב אליו להרוג אותו לפרוץ ככה. כן חברים, שלום, היי! זה שיש כאן באמת אני לא רגע פעמים, גבר. כן חברים, אני חושב שהוא מנסה לקרוא פה. כן חברים, אנחנו מחכים. אם לא שמתם לב, הרגנו גובלין. כן, בהפסקת הפרסומות שלנו הרגנו גובלין. הוא מת, מת. הנה גובלין. גובלין נכון? גובלין לא חי.
Cyan God, vamos no Beavers, כן חברים, נראה לי אני עושה עכשיו ואז אני הולך לחלוש למיילס. אבל זה לא יהיה אותו שפט. כן חברים, רגע. כן חברים, זה הסרטון היום, אנחנו כבר בחלק 5, שימו סאב, שימו לייק, יודעים מה? יאללה, בואו נסיים כבר את המשחק עכשיו. בואו נסיים את המשחק, אני חושב שזה לא אתם יודעים? זה הולך להיות סרטון ארוך, אז אני מעדיף לשבת בזה.